אל מעיין צוף, נגיע אליו, שם תהיה ארוחת בוקר. משם אנחנו הולכים דרך הוואדי, יש לנו טיפוס מפנק ויפה של כל מה שירדנו. אנחנו חוצים פעם אחת את הכביש, ניכנס אל תוך היישוב שוב, אל ציר הביטחון, ונצא ממנו שוב. בסדר? זאת נקודה שכבר אני אומר לכם מראש, אם למישהו יהיה עייף, לא יהיה לו כוח, יהיה לו קשה, חם, לא יודע מה, אז הוא יכול, מה שנקרא, לפרוש, להגיע לפה, לקחת את הרכב ולהגיע לתל טיבנה. אנחנו ממשיכים משם ברגל לתל טיבנה. בתל טיבנה, בעזרת השם, יחכה לנו דוקטור דביר אביב. הוא סיים עונת חפירות ראשונה ולא אחרונה של התל. יראה לנו את הממצאים, ידבר על כל מה שיש שם. ולאחר מכן אנחנו נחזור, נעצור במעיין מאיר, שתי מעיינות, אנחנו נעבור ביותר משתי מעיינות היום, אבל שתיים אנחנו, מי שירצה להיכנס יהיה זמן. אנריה, אנחנו עוברים לידו, אבל לדעתי לא היה לנו זמן להיכנס, אלא אם כן את הראשון תקפוץ לטבול עד שהאחרון יבוא תצא. כי פשוט יש לנו, אנחנו צריכים להספיק את דביר ורוצים גם לסיים בזמן נורמלי. מעיין מאיר, ארבע מעיינות, מקום לכולם, פנן, דרבנן, באמת כיף לא נורמלי. משם עולים לחובלטה, נכנסים חזרה ליישוב. מי שרוצה אחרי מעיין מאיר, לחתוך לאוטו ולנסוע יכול. מאוד מאוד ממליץ לבוא לאתר האחרון לחובלטה. אני לא אגיד שום מילה, אבל זה אתר ייחודי לדעתי בארץ ודאי, אולי גם בעולם. אין הרבה מקומות שיש את אותם ממצאים ורואים את זה בעין, ואז אנחנו חוזרים לפה וסיימנו את הטיול. זהו, כמו שאתם מכירים, כל אחד פה בא על דעתו, ביטוח שלו. זהו, בבקשה, אנחנו ככה מבקשים לצמצם, אנחנו הולך בקצב בינוני. לא מהר, אבל גם לא לאט. ארבע תחנות של הדרכה, ואני מתחיל עכשיו. אנחנו נמצאים במצודת טיגארט. אתם רואים את המצודה היפהפייה הזאת. מי שיסתכל, יש לנו מגדל בצד אחד, ומגדל ממש פה מאחורה מצד ימין. המצודה הזאת נבנתה בעקבות המרד הערבי 1936 עד 1939. מי ששולט בארץ זה נכון, הבריטים. ועוד הערה קטנה, סליחה על המתודיקה לא מדויקת, אבל אנחנו היום מדלגים בזמנים בקפסולת זמן. עפים מפה לרומאים, חוזרים חזרה למלחמת העולם. בסדר, לפי האתר ככה אנחנו מדברים, זה לא מסודר. אז המרד הערבי, הבריטים מבינים שיש להם פה בעיה, הם צריכים להתמודד עם טרור, כמה מפתיע, והם מחליטים להביא גנרל שהיה בהודו, קוראים לו טיגארט, והוא התמודד שם עם טרור בצורה מוצלחת, והוא נותן להם המלצה לבנות בארץ ישראל 55 מצודות כאלה. בואו תגידו אתם איפה אתם מכירים מצודות כאלה או אחרות? משטרת רמת גן. תודה רבה, משטרת רמת גן. איפה עוד? איך? משטרה בריטית לא, זה לא מצודת טיגארט. בג'יפטליק, היינו, מי שהיה איתנו בג'יפטליק, כמה פעמים? יואב, נכון, מלא מצודות כאלה. אבל, נכון, רמת גן היא אמרה, כל המצודות שאתם מכירים וראיתם, כל המצודות שאתם ראיתם וראיתם, ממה הן בנויות? מבחוץ? בטון. נכון מאוד, בטון, לפעמים גם עם טיח. נכון, המצודה יש עוד הרבה. המצודה הזאת, אחת הייחודיות שלה, אחת הייחודיות זה שהיא מחופה באבן, והבאתי לפה אבן במקרה, הנה אני עומד כרגע עליה, כדי שתבינו, גם שאני ארגיש פעם אחת קצת גבוה, אבל כדי שתבינו מה זה כשאומרים חיפוי אבן. זה לא אבן ירושלמית שמודבקת, זה וחד סלע. תסתכלו, אחרי זה תוכלו לעבור לראות את הסיטוט, אתם רואים את הפינה, זה אבן, אבן. ממש, ממש. רק שנייה, נגיע להכל. הם בונים את המצודה הזאת, ויש לנו פה בארכיון של היישוב נווה צוף, שנמצא פה ממצאים מדהימים של המקום. יום אחד עוד יהיה פה מוזיאון שיציג אותו, אבל יש לנו את הקבלות של כמה עולה המצודות האלה. אנחנו מדברים על תחילת מלחמת, באמצע המלחמה, כן? הבריטים בצד אחד יש להם חזית, אנחנו רואים את המצודות, הרי את המצודות הראשונות. מי הוציא קבלות? איך? הקבלן הוציא קבלות? לא הקבלן, יש לה, אצל הבריטים הכל מסודר. כן, יש החלטה מתי מקימים, החלטה על חמישה דגמים לפי איום, ועלות, תקציב, פרויקט, זה פרויקט שעולה מאות מיליונים. מוריי ורבותיי, 2.2 מיליון לישט עולה כל המצודות האלה.
אני רוצה מפה להודות להוד מלכותה, שהשאירה לנו מתנה יפה ליישוב נווה צוף. זה לא דבר מובן מאליו. עלי רחמה, בדיוק. בדיוק. וכמה דברים על המצודה, מי שחד עין יכול להתבונן על כל מיני דברים קטנים. אז אמרו פה הדבר הראשון, הדבר הזה זה טבעות מקוריות, פה היו קושרים את הסוסים. והבית כנסת שהתפללתם בו, זאת הייתה הערובה. איך אנחנו יודעים את זה? הם רואים חלונות גבוהים? בן אדם בדרך כלל יש לו חלונות רגילים, כן? זה מגיע בגובה נורמלי. פה זה חלונות גבוהים כי פה הייתה ערובה. על הגג יש לנו שני פתחי עברור. ובהתחלה, לפני שעשו את הריצוף, גם פה היה אדמה וגם בפנים, היה זווית כדי לקלוט את מה שצריך לקלוט מהסוסים. אז ממש אתם יכולים לראות על כל הקיר, זה המקום של הערובה. גם הכניסה היא כניסה גבוהה עד הקצה, וגם השער הראשי הוא שער גבוה, כזה שמאפשר לי לקחת סוס ולהכניס אותו. אם אני אסתכל על פתחים אחרים, הם הרבה יותר נמוכים. קצת על האדריכלות, אתם יכולים להסתכל על הדלתות. אני מדבר על הדלתות לא עם הבטון, אלא הדלתות עם האבן. אתם רואים את הכתר האנגלי, שלושת האבנים שנמצאים. אפשר לראות גם בנייה כזאת של בתים בירושלים, לדוגמה. כתר אנגלי, אני מדבר על שלושת האבנים שנמצאים בצורה ככה מעל הדלתות. המצודה על פי טיגארט מיועדת להחזיק מעמד במצור במשך 3 חודשים. זאת המשימה של המצודה. איך עושים את זה? אז בונים כמובן חומה מסביב. החלונות שיפנו כלפי חוץ, הם יהיו בדרך כלל קטנים, גבוהים, כאלה שיאפשרו לירי, אבל לא יאפשרו להיכנס פנימה. החלונות לצד הפנימי יהיו קצת יותר גדולים. ואחד הדברים שצריך פה זה מים. אז איך עושים את הדבר הזה? אז קודם כל, אם תסתכלו את המרזבים, המרזבים האלה בכל המצודה, וזאת אחת המצודות היחידה שנשמרה היטב, הם יציקה שמגיעה מאנגליה. אפשר ללכת לראות את הכיתוב עליהם. כל המרזבים שיש פה, גם פה מאחורה, הם מרזבים שמגיעים מאנגליה, והם קולטים את כל המי גשמים שיש פה, ועוברים בתוך תעלות. אם תסתכלו, כשעשו פה את השיפוץ של הדבר הזה, יש שם ברזל, בואו רגע נלך לראות אותו, בואו. אני פותח שנייה. תסתכלו, מערכת הניקוז עדיין עובדת, עד היום. אני אראה לכם עוד מקום נוסף. נכון, יש, אתם רואים מה שקורה, זה שיש עכשיו טל, והטל מטפטף, תראו את המים, פשוט הדבר הזה עובד בצורה מדהימה. כשעושים דברים טוב, הם מחזיקים מעמד הרבה שנים. רגע, ניקוז או אגירה? זה אגירה של מי גשמים. עכשיו, זה לא המקום היחידי. זה לא המקום היחידי, יש פה עוד מאגרים. ורק שנייה, בוא נחזור למקום שבו היינו. מאגר אחד גדול? כן, עוד שנייה נגיד. שבשרית השיפוע עם ה... יפה. אז אכן. כל אבן כזאת היא בתוך הקיר? כן, כן, כן. אמרת בטון אבל, בנוי בטון אמרת. במצואות איגרת אחרות. המים נאגרים במאגר תת-קרקעי, ומעבר... מעבר לקיר של המצודה, יש פה חנייה מעבר לעצים האלו. ובאחת העבודות שעשו פה כדי להניח קרוונים שיש פה של שכונה, אז כשחפרו, פתאום ראו בור מים ענק, בור מים ענק, קח טיפה שמאלה, תודה. בור מים ענק, שבעצם אוגר את כל המים גם מהגג, אבל לא רק. גם כשנהיה בחובלתה, בגבעה שנמצאת פה ליד, אנחנו נראה את שריות הבטון שהבריטים שמו בשביל לאסוף. אנחנו מכירים עוד מקומות כאלה שהם עשו פרויקטים מטורפים של מים. אתם מכירים את מעלות תרשיחה? כן. יופי, מכירים את המאגר בהר אגר? מי שהיה שם? זה הר אגר? אגר, יש שם מאגר של מיליון קוב, מיליון ליטר מים. מיליון ליטר מים שהבריטים עושים. הר אגר זה ליד מעלות תרשיחה? 1,000 קוב. כן, 1,000 קוב. זה לא כל כך הרבה. זה, למונחים שלנו זה לא כל כך הרבה. למונחים של אז, שזה קליטת מי גשמים בלבד וכו'. זה גם בריטי האגר הזה? כן. אתה יכול להיכנס מצד אחד, לשחות, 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 ולצאת מצד שני. מי שמענן היה שם, כיף לא נורמלי. מי שקלסטרופובה וזה, פחות מומלץ. מוריי ורבותיי, השנים עוברות. הממלכה הבריטית, כפי שאתם מכירים או לא, עוזבת. ואני מראה לכם, אני אעבור ביניכם. תמונת תצלום אוויר
משנת 1977, אני צילמתי את זה, סתם, לא נולדתי אז. מה זה זאת המצודה? אני אגיד לכם מה רואים פה. התמונה הזאת, אחרי זה אם אתם רוצים להעביר אותה ביניכם, היא מנוילנת. מה שאנחנו רואים פה זה את המצודה. מבחוץ אליה יש כמה אוהלים שנמצאים פה. והסיבה שהקימו את המצודה הזאת פה, וזה דבר שיחרוז לנו את כל המסלול, זה צומת הדרכים החשובה שיש פה. צומת הדרכים החשובה הזאת, עוד נדבר עליה בהמשך, אני לא רוצה לפרט. אבל עכשיו אני רוצה לקחת אתכם למקום שאפילו בעמוד ענן חיפשתי והוא לא מופיע, וזה הדבר הזה, עוד התמונה הזאת, אני רוצה להראות לכם את זה. מי יודע מה זה? תראה מה זה. 263. החייל הבריטי. נכון. נמצא פה חייל מהוד מעלתה. הוא חייל, והוא משרת פה, וככל הנראה הוא מאוד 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 משועמם. כנראה תחנו אותו בשמירה, איזה כמה שעות לא בא להחליף אותו כמה ימים. והבחוצ'יק לוקח איזמל ופטיש, ומתחיל לחצוב בסלע, ולכתוב את שם היח. פעם לא היה עצמה עצמית, זה אני, ברוך ג'מיל, פעם היו יותר כלליים, יותר כלליים. אז הוא מעצב את השם של היחידה ואת השנה, והתמונה הזאת נראית כאילו יותר מדי זה, אז אני מציע שאנחנו נשים תיקים ונלך לראות את זה. עוד דבר קטן, אנחנו עוברים ליד בתים של אנשים. השעה אמנם אתם קמתם מוקדם, אבל הם עוד לא קמו. אז בשקט. ממש מתחילת ה... להעיר אותם בשקט. סיסי. תשמע, עוד מעט אני אכין אותך, יש לי פה מייל באנגלית שאני צריך שתקרא אותו ותתרגם אותו, עזרתי לך עם התרגום. אתה רואה אפרים, עוד שנייה. רבותיי. תתקרבו קצת, אני לא רוצה לצעוק. עשינו מחקר והסתבר לי שתושבי נווה צוף שלחו מייל לשגרירות הבריטית. אמרו להם, תקשיבו, מצאנו את הדבר הזה, האם זה קשור אליכם? והתשובה שהם קיבלו כתובה במייל. אתה רוצה לקרוא באנגלית או לתרגם? אוקיי. אפרים, I was wrong, טעיתי. I have heard back from the National Army Museum today. שמעתי היום מהמוזיאון הלאומי. תרגם עכשיו. אוקיי, מוזיאון הלאומי הצבאי, שהאבן, engraving, החריטה באבן, הוא באמת קשור לצבא הבריטי, 263 FAB, זה כנגד Field Artillery Brigade 263, זה ה... גדוד הארטילרי. ארטילרי, נכון. שהיה תחת פיקוד אלנבי בפלסטינה, in 1908. כן. כן. יש לי תוספת מג'נרל פארנדיילס, ספר, היסטוריה של הצבא התותחני. כן, הארטילרי. שמתייחס אליהם, ואם אתה רוצה אני אשלח לך. אוקיי, תודה רבה. אז זה, אני עשיתי ככה בדיקה קצת באינטרנט. קודם כל היחידה הזאת, יואב, זה מפריע, דקה. היחידה הזאת עד היום קיימת, נלחמת בכל ה... איפה ששולחים אותה. משימתה זה ניצחון בלחימה. אפילו היה לי את הלוגו, אבל אמרתי, לא צריך להגזים עד כדי כך איפה לקחת את זה. ו-1918, שזה מה שחרוט פה, 1918, למי שראה בפנים, היא שנה מהותית וקריטית. אני שנייה אחת רוצה לעצור, כי על שנה הזאת, ומי הסתובב פה, ומה זה קו שתי האוג'ות, ואיך זה קשור לפה, ומה עושים פה ארטילריה בריטית, ארטילריה, לא בלשים שאנחנו מכירים, ולא קומטות אדומות, ולא משטרה, כן, צבא של ממש. על כל זה אנחנו נדבר כשנגיע למטה, רק בשתי מילים לסכם את הסיפור של המצודה, יושבת במרכז דרכים. בתוך המצודה הזאת יש גם משטרה, גם בית כלא, גם מקום לחיילים, גם מקום לסוסים, אפילו כניסה לרכבים, ו... אחד מהדברים שהם עושים פה הבריטים, הם מבינים שאם יש להם שוטרים, יהודים או ערבים, הם חייבים לקחת אותם תחת חסותם, ולא לתת להם לגור בכפרים הערביים או ביישובים היהודים, אלא הם חייבים לגור אצלם. ומדוע? כי כשאתה מתחיל את היום שלך, נגיד ואתה גר בתל אביב, ואתה עובד כנוטר במשטרה, ובסוף היום אתה חוזר ויושב במסעדה ומדבר עם החבר'ה שלך,
היהודים, פולט כל מיני. אז אתה יכול לפלוט, אתה יכול להיות מושפע, אתה יכול להיות מגויס, אבל כשמבודדים אותך, וזה נכון גם בצד היהודי וגם בצד הערבי, ואתה מקבל את התרבות הבריטית, הנאמנות שלך גוברת. אי אפשר להשפיע עליך, להם על המשפחה שלך, כי המשפחה שלך יושבת פה, ולכן יש פה בתוך המצדודה הבריטית גם בתים למשפחות. קצת בשנייה אחת בריף של היסטוריה של המצודה, הבריטים, כידוע לכם, עוזבים את הארץ, והמקום הזה עובר לידי ה... נכון, הליגיון הירדני שיושב פה במשך 19 שנה, עד שנעמי שמע מחליטה לשיר, חזרנו אל בורות המים ואל המצודה. חזרנו, 67, האזור פה משוחרר, ומי שנכנס למקום זה צהל. יושבים פה בהתחלה פלוגת מג"ב, אחרי זה גדודי מילואים, מן הסתם יש פה אולי כאלה שעברו פה במילואים, וב-77, הגרעין הראשון של נווה צוף נכנס לגור במצודה. יש פה גרעין שמשולב גם מחבר'ה דתיים וגם מחבר'ה חילוניים, והתנאים פה לא, הם... לא גרעין אחל. לא גרעין אחל. התנאים פה הם מאוד מאוד לא פשוטים. לא פשוטים, תחשבו, מים זורמים, מביאים במסעית ומלאים את ה... זה חשמל, כן, לא, כל חדר זה 2-3 משפחות. ממש מורכב מאוד, גם לא כמו שהיה היום. חלק עוזבים, חלק נשארים. אני יכול להגיד לכם שהזקנים פה, כשהם מגיעים, אומרים לי, וואלה, בא לי פה איזה פעם מישהו, אומר לי, אתה יודע, עידו, פה בחדר הזה נעלו אותי. אמרתי לו, למה נעלו אותך? הוא אומר, כי באתי לגנוב מהמקולת, היה פה מקולת, חדר מקולת, באתי לגנוב בפל, הבעל מקולת יצא למה אותי לקח, כאילו סרקת, נעלת, לא אכלתי לצאת כל הלילה. פעם ככה מטפלים בבעיות משמעת, זה עבד. אז זהו, והיום יש במקום הזה כמה דברים, משרדי היישוב, מדרשת גופנה, ארכיון היישוב נווה צוף, ובמקביל לאולפנה, שירת הים שפועלת פה במקום. גם בתוך המצודה? בתוך המצודה, כל זה בתוך המצודה. שירת הים של גוש כתף? לא, שירת הים זה אולפנה של בנות שעוסקת במחול, מוזיקה וכל מה שביניהם. אני פחות מבין בזה, אחי, לא בזה. לא רואה פה ים. לא חשדנו. עכשיו... שירה, כן, ים פחות. כן, עכשיו, אנחנו מפה... לפני, מה כתוב פה למטה? ניסיתי לפענח ולא הצלחתי. מה, איפה? אתה יכול ללכת לנסות לפענח. אה, מי? אגב, כן, תשב עם הגדלה. בכל מקרה דיברתי עם פרופסור עמר, אבל התרכז... ואני עונה פה. פה זה תחילת מסלול של שביל הצפרים. עד לפה אפשר להגיע עם כל רכב. אחלה מסלול למשפחות. המסלול פה הוא מסלול מעגלי, הוא מתחיל פה, עוד מעט ניכנס בו, עם סימונים קטנים כאלה אדומים. הוא בגדול הולך פה בתוך היער, יורד למטה למעיין ומטפס חזרה וחוזר לפה. מסלול שאפשר לעשות אותו בלי בעיה, לא צריך תיאום, לא צריך כאילו ממש כלום. בסוכות וכו' יש פה פקקים, כאילו אין מקום לעבור. מי שאין לו כוח לטפס, אפשר גם עם רכב, לא צריך 4x4, לא צריך כלום. יש שביל שיורד עד לוואדי, אפשר ללכת בוואדי, לטפס לעצלנים שאוהבים רק ירידות ולא עליות. הסיבה שזה נקרא שביל הצפרים, זה תיירות בנימין הקימה את המקום הזה, ויש פה בחורצ'יק שקוראים לו שחר כהן, שהוא צלם בחסד עליון, אתם יכולים להיכנס באינטרנט לראות את התמונות שלו, פשוט תתעלפו בשביל לקבל את התמונות, בשביל לקבל את התמונות שהוא עושה, אנחנו לא נעבור, אבל יש כמה מסתורים שיש לו בדרך. הוא יכול לשבת 13 שעות עכשיו באיזה מסתור, ולחכות שהבז יגיע לבזה ויעשה לה ריקוד, וייתן לה לאכול, ובדיוק הוא יתפוס את התמונה הזאת. פשוט תמונות מטורפות. אז ראיתם מי שהיה ראשון, ראה את החיוואי הענק שקפץ ככה ופרס ואף לו לתוך הוואדי. שאלו אותי גם מה זה הפרות האלה, אז זה לא תואם מראש, זה במקרה הגיע לפה. חדי עין שביניכם הסתכלו, בין שתי הכיפות, אתם רואים את השמש העולה, ממש משמאלה, רואים שם כמה בתים כאלו, אתם רואים? זאת החווה של צבי. החווה של צבי נמצאת שמה, והפרות האלה שייכות לחווה. הן רואות פה בכל המתחם, המתחם הזה, השמורה הזאת מגודרת. פעם אחת הן תורמות לזה שהן אוכלות את העשב, ובעצם מונעות שריפה וכאלה. עגל בן יומו. נכון, ממש עגל ממש ממש צעיר, כן, נכון, פשוט יפה. בקושי הולך, זאת אומרת. נולד ממש עד עכשיו. כן, כן, ממש. אם הוא יודע. הן חופשיות פה, הן מיועדות לבשר, אתם יכולות לראות את הסימון שיש להן מהאוזן, והן מסתובבות פה חופשי. החווה הזאת, מטרתה,
ובעצם שמירה על אדמות המדינה. כל הכיפות האלה שיש פה הן אדמות מדינה מוכרזות, שברגע שאתה לא נמצא שם, אין וקום בעולם, אנשים אחרים, לא יודע, כל מיני מקומות, מגיעים ופורצים שבילים וכולי, וזה מאבק שהוא לא נגמר פה ביוש. אם פעם חשבנו שאחרי 48, אחרי ששת הימים, זהו, יש פה כבר מדינה, אז עוד לא תמו המאבקים על השטחים האלה, החווה נמצאת שם, ובעצם ממש, הם עם חשמל סולארי, זה מה שיש להם. זאת אומרת, תאורה, מכונת כביסה, זהו, אין... מים איפה? מים יש להם צינור קטנטן שמגיע ל... איך? משפחת, המשפחה של צבי היא המשפחה המרכזית, יש שם עוד שתי משפחות שמסייעים לו. אני אומר, בסוף צריך לשמור בלילה ודברים כאלה, לבד זה כמעט בלתי אפשרי. אז זה החווה שיש שם. ומאיפה הוא מגיע? מאיפה? אני אומר שיש שם שביל. השביל הולך, השביל יורד ועובר בוואדי ומטפס לכיוון האחי. איפה שאנחנו... אז הוא מגיע מכאן? כן, הוא מגיע בעצם מאיפה שאנחנו ירדנו בכביש, אנחנו פנינו ימינה, הוא ממשיך למטה. נקראת החווה? איך? החווה של צבי. והפרות האלה שלו. זהו, אנחנו, שאלו אותי גם על העצים, אתם תראו שאנחנו ניכנס פה לתוך החורש, אין סוף. מישהו אמר לי, מה, זה לא כזה זרימה, זה בשביל לסבר את האוזן, אנחנו נמצאים בסוף הקיץ. אני לא מכיר שבחודשיים האחרונים או השלושה ירד גשם. אפשר לראות את הנביאה אחרי שהחבר'ה יצאו, כי כרגע הם משקים את העץ, לשמוע את הקול של המים, את הקצב של המים שיוצאים. אז אתם מבינים עד כמה הנביאה הזאת שופעת. הוואדי הזה שאנחנו נמצאים בו, אם אנחנו ממשיכים איתו כל הזמן ואנחנו נמשיך את המסלול שלנו לכיוון מערב, בסופו של דבר הוא מגיע לוואדי זרקה. מי שהיה פה, היינו בעמיתים לטיולים לפני כמה זה, עשינו עם שמעון שהוביל פה טיול, הגענו עד לוואדי זרקה. אנחנו מתעתדים להמשיך ולעלות ימינה, בגם שמורת טבע כזאת, שעוד שנייה נגיד עליה מילה, ובעצם להקיף ולעלות לנווה צוף מהחלק האחורי שלו. בסדר? אבל בואו נחזור, אני אמרתי שאני חייב לכם איזושהי שאלה לפני שיצאנו. מה הייתה השאלה? תזכירו לי. 1918, ביבי נתניהו וזה, מצוין. אז 1918 אנחנו יודעים שבארץ מתחוללת מלחמה אדירה בין ה... בין הטורקים אל הבריטים. ואין סיכוי שאתם תראו מרחוק, אבל תאמינו לי שזה מה שמצויר, מי שרצה ניתנו את זה אחרי זה. מה שאנחנו רואים פה זה את שלבי הלחימה בקו שתי האוג'ות. קו שתי האוג'ות מצוין פה, הוא כתוב. קו שתי האוג'ות הוא מיריחו ועד לאיילון, לירקון, כן? לא לאיילון, לירקון, איך? קו שתי הנחלים לצורך העניין. זה, בדיוק, המתפתל. זה קו שנמתח לאורך אדיר, והוא בעצם היווה את הגבול בין החבר'ה בדרום שהם היו נכון, לבין החבר'ה בצפון שהיו הטורקים. הקו הזה בתאריך, תראו, בריטים זה צבא מסודר, זה לא, כשכותבים דוח זה דוח, 19 לתשיעי בשעה 04:15. הקו הזה, זה הקו. זאת אומרת, אנחנו בדיוק נמצאים על הגבול הזה, והמלחמה מהצד הזה, זה הבריטים, תוקפים את הטורקים לכיוון ההוא. וזה מסביר לנו למה יש פה יחידת ארטילריה. כי היא יורה. אבל... כמעט שנה עד שהבריטים... מיוחדת במינה. כי מאז ימי בר כוכבה, ועד אותו זמן, לא היו חיילים יהודים סדירים, והנה הם לכבודכם תמונה שגם צילמתי אותם באחד המפגשים שלי איתם. הבטליון ה-37 של קלעי המלך, גדוד לוחמי הפרדות, הגדוד העברי הראשון מאז ימי בר כוכבה. ואנשים פה עושים בראש חשבון בין כמה אני. חבר'ה, אני לפני הספירה. אה? מתחת לבית שלך. נכון, נכון מאוד. למה לא שחור לבן צילמת? כי הפילים וזה עד שלי סיפור מורכב. התאורה. הפילטר המיוחד. מוריי ורבותיי, התרגשות גדולה. מי המפקד של החבר'ה האלה? טרומפלדור. ז'בוטינסקי, טרומפלדור, האם נראה לכם שהבריטים ייתנו ליהודי לפקד על גדוד? שום סיכוי בעולם, והם מביאים את הבחורצ'יק הזה. לוטנט קולונל ג'ון הנרי פטרסון, מפקד גדוד נהגי הפרדות והגדוד ה-38, הוא בריטי טהור. נוצרי,
שהוא מפקד הגדוד. הסגן שלו, הסמגד, הוא באמת זאב ז'בוטינסקי, והתרגשות אדירה. הסמל שלהם זה מנורה, הכל שמה מבעבע. איזה התרגשות, סוף כל סוף חיילים. כן, כן. התפקיד של הבחורצ'יק הזה, התפקיד של הגדוד הזה, הוא בעצם גדוד אספקה. גדוד נהגי הפרדות, לוקחים את הפרדות, מביאים איתם אוכל, תרופות, תחמושת, מפנים פצועים, ולוגיסטיקה, ו... אנשי הצבא הרוסי נופל עכשיו. כשאתה מוביל לקו הראשון אספקה, תחמושת או מפנה פצועים, יכול להיות שיהיה לך גם התקפת נגד, ויכול להיות שזה יחידה טורקית שננטשה או שרוצה לעשות מתקפה, תוקפת את ה, מה שנקרא את, ה, את הקווי האספקה ובעצם מנתקת את היחידות הלוחמות. יש פה סיפורים על מלחמות וכו'. טוב, אבל מה הקשר לכל הסיפור הזה ולנתניהו? אז מי שיודע או לא, קולונל שר הנרי פטרסון נקבר ב... אביחיל, נכון. באביחיל הוא נגבר, הוא בהתחלה קרוב במקום אחר, הביאו את העצמות שלו, בסמוך לנתניה, ויש על שמו רחובות, רחוב פטרסון במושבה הגרמנית בירושלים, בתל אביב, בשכונת יד אליהו. כשאתם הולכים ברחוב הזה, תוכלו לדעת עכשיו מי זה ועל מה זה. 1946, נולד למשפחת נתניהו, האבא בן ציון, ילד שקוראים לו? ביבי. לא. יוני. נכון. יונתן. יונתן נקרא על שם? ג'ון. ג'ון. מה אתה אומר? כן, הוא נקרא על שמו, והוא, יש אומרים, אני לא יודע, ככה קראתי, אני לא יודע אם זה נכון, בברית לא הזמינו אותי, שאפילו הוא החזיק את התינוק, אני יודע, היה סנדק, לא יודע אם זה נכון או לא, אבל הוא היה שם על שמו. בן ציון נתניהו קורא ליוני. כי הוא ידיד גדול של עם ישראל, הגדוד הזה אחרי זה בסופו של דבר פורק,